נבחן את קצב השינוי של פונקציית הסינוס. לפנינו פונקציית סינוס מ-t שווה ל-0 עד t שווה ל-2 פאי, כלומר מחזור אחד של פונקציית סינוס. נסתכל על זמן בין t שווה ל-0 ל-t שווה לפאי חלקי 2. אם נסרטט משיקים, כלומר את מהירות הפונקציה בכל נקודה, אנחנו נשים לב שהמהירות חיובית, כלומר השיפוע הוא חיובי, אבל חיובי הולך ויורד. נכתוב שיפוע חיובי הולך ויורד. בנקודה פאי חלקי 2 אנחנו מקבלים שהשיפוע הוא ממש 0, כלומר המהירות של הפונקציה היא 0. בין פאי חלקי 2 לפאי אנחנו מקבלים שיפוע שלילי, והוא הולך ונהיה יותר ויותר שלילי. כאשר שיפוע הולך ונהיה יותר ויותר שלילי, אנחנו רואים שזה שיפוע שהולך ויורד, המספרים נהיים יותר ויותר נמוכים. כלומר, שיפוע שלילי הולך ויורד. בין t שווה לפאי ל-t שווה ל-3 פאי חלקי 2, יש לנו גם כאן שיפוע שלילי, אבל השיפוע השלילי הולך ומתמתן. כלומר, שיפוע שלילי הולך ועולה. שיפוע שלילי הולך ועולה. בין t שווה ל-3 פאי חלקי 2 ל-2 פאי, השיפועים הם שוב חיוביים, אבל הולכים ועולים. כלומר, נהיים יותר ויותר חיוביים. שיפוע חיובי הולך ועולה. אם נסתכל בדיוק על אותם זמנים, על פונקציית הקוסינוס, נזהה דבר מאוד מעניין. בין t שווה ל-0 ל-t שווה לפאי חלקי 2, הערך של פונקציית הקוסינוס הוא חיובי ויורד. מתאים לשיפוע חיובי, הולך ויורד. בין t שווה לפאי חלקי 2 ל-t שווה לפאי, יש לנו ערך שלילי שהולך ויורד. ערך שלילי מתאים לשיפוע שלילי, הולך ויורד. בין t שווה לפאי ל-t שווה ל-3 פאי חלקי 2, גם כאן הערך של הפונקציה שלילי, אבל שלילי ועולה. מתאים לשיפוע שלילי, הולך ועולה. בין t שווה ל-3 פאי חלקי 2 ל-2 פאי, הערך של פונקציית הקוסינוס חיובי ועולה. מתאים באותו זמן לשיפוע חיובי הולך ועולה של פונקציית הסינוס. אמנם, למצוא את הנגזרת של פונקציית סינוס t לפי הגדרת הנגזרת היא פעולה מתמטית מורכבת, אבל אנחנו יכולים לראות בגלל המאפיינים הגיאומטריים שפונקציית הקוסינוס מתאימה בדיוק להיות הנגזרת של פונקציית הסינוס. ולכן נוכל לומר ש-d ל-dt של סינוס t שווה לקוסינוס t. ובאותה מידה אם נבדוק מהי הנגזרת של פונקציית הקוסינוס, כלומר d ל-dt של קוסינוס t, נקבל מינוס של סינוס t. מינוס סינוס t, זאת אומרת בדיוק אותה פונקציה, רק הפוכה ביחס לציר האופקי. נצייר את הפונקציה מינוס סינוס t, היא מתחילה מהנקודה 0, במקום לעלות אנחנו מקבלים ירידה. כלומר זו הפונקציה מינוס סינוס t. באותה מידה נוכל לדעת מהו האינטגרל. האינטגרל של קוסינוס t dt הוא סינוס t ועוד קבוע c, והאינטגרל של סינוס t dt הוא שווה למינוס קוסינוס של t ועוד קבוע c. נשים לב לתכונה מעניינת שחוזרת על עצמה במהלך הקורס במכניקה. אם נגזור את סינוס t, נקבל קוסינוס. אם נגזור שוב, כלומר נבצע נגזרת שנייה של פונקציית הסינוס, אנחנו בעצם גוזרים את הקוסינוס שקיבלנו. אנחנו מקבלים מינוס סינוס. כלומר, אם אנחנו לוקחים סינוס וגוזרים אותו פעמיים, אנחנו מקבלים בחזרה שוב את אותה פונקציה, רק עם סימן מינוס. באותה מידה, אם אנחנו לוקחים את פונקציית הקוסינוס, גוזרים אותה פעם אחת, אנחנו מקבלים מינוס סינוס. אם נגזור אותה שוב, נקבל מינוס קוסינוס. כלומר, גם אם נגזור את פונקציית הקוסינוס פעמיים, נקבל מינוס קוסינוס. תכונה מעניינת של הפונקציות המחזוריות סינוס וקוסינוס, שאם גוזרים אותם פעמיים, מקבלים בדיוק את אותה פונקציה, רק עם סימן מינוס לפני.